מה קורה חברים? כאן אלי. רותם. והיום אנחנו עושים סרטון חדש, בעצם מה אתם הייתם מעדיפים? מבית היוצר של אלי רותם. אנחנו בעצם הולכים לדון, לעלות שאלות, להסביר מה מומי, ויאללה בואו נתחיל. טוב, השאלה הראשונה חבר'ה, אנחנו היינו מעדיפים סנדלים או כפכפים? אני אישית מעדיפה כפכפים, אני חושבת שזה הדבר הכי טוב שיש לים, לבריכה, לסיבוב, ליום יום, לקניות, להכל, הכי טוב כפכפים. מה דעתך? אתה האדם של סנדלי שורש. סנדלי שורש, אני רק עם נייק ואדידס. צחקתי. אני בחור טוב. אני בית טוב. בחור טוב. מה מגניב, יאללה. אנחנו אנחנו בחרנו כפכפים. כפכפים ביום יום שלנו. נראה לי 90%. וואו. 76% הלכו איתנו. הצלחנו. מה אתה מעדיף? לצאת לטיול של שבוע בארץ או לצאת לטיול של 3 ימים בחו"ל? ספרי להם כמה פעמים הייתי בחו"ל. ספרי להם כמה פעמים הייתי. אליאור היה בדיוק פעם אחת בחו"ל שהוא היה בן 7. אני לעומת זאת עברתי לכל העולם. אני אישית חושבת שעדיף את היומיים האלה בחו"ל, את 3 ימים בחו"ל, אפילו את היומיים האלה בחו"ל, זה שווה פי כמה מאשר טיול אחד של שבוע בארץ. די, כאילו בואו, תטוסו, תכירו עולם. כן. כן. מה אתה? אני, מה ש... ברק לי ממש שאלה, אתה משחק לא... הייתי בחו"ל בפעם האחרונה לפני 6 שנים, אז אני חושב שחד משמעית ללכת, לנסוע לחו"ל. איתנו ביחד 71 אנשים, כמובן חברים, אנחנו פשוט שולטים 4 מתוך 4 של שאלות, ואנחנו פשוט ממשיכים בקצב מטורף. יאללה, נמשיך לשאלה. אימא'לה, תקשיב. מה אתה מעדיף, לכתוב תמיד עם שגיאות כתיב או לעולם לא לכתוב בטלפון? אני חושבת עדיף לכתוב עם שגיאות כתיב מאשר לא לכתוב בחיים. זה לא לכתוב בטלפון, לא בחיים. אני רוצה להיות בטלפון, אז אני מעדיפה לכתוב עם שגיאות. אז אתה אומר בעצם שכל החיים שלך תהיה עם שגיאות כתיב, לא אכפת לך. כן, לא אכפת לי לכתוב טוב עם תף, אין לי בעיה. אני לכתוב תמיד עם שגיאות כתיב, אין לי בעיה. 68 אנשים, עם מגפיים. יפה, אתה לא מכניס את הפליצות, נכון? וואו, איזה שאלה. אז מה אתה מעדיף, לגור בספינה בים או לגור באוהל ביער? אני אגיד לך מה, מצד אחד שאתה גר בספינה בתוך הים, קודם כל אתה חשוף לפגיעה של כריש, אבל מצד שני אתה לא חשוף ליותר מדי דברים, כאילו מה בסוף שאתה יכול לאכול אותך? רק כריש. נכון, או ספינה, גלים. כן, ספינה יכולה לאכול אותך, נכון? לא, ספינה יכולה להעיף אותך בים, בגלל גלים. אני אישית חושבת שצד אחד אוהל ביער זה יהיה יותר בטוח לדעתי, מאשר בים. מצד שני בים אתה יכול ספינה מטורפת ואז איכות חיים. אני אלך עם הים. וואו. מטורפים, אנחנו פשוט מטורפים. וואו, אני לא חשבתי שנצליח ככה. אנחנו פשוט מטורפים. מה אתה מעדיף, שיער קצר או שיער ארוך? אני אישית חושבת, קודם כל לבנים כמובן ששיער קצר. לבנים צריך שיער קצר, לבנות צריך שיער... רותם, איך אנחנו בדיוק אובייקטיביים בדבר הזה, בשאלה הזאת? תחשיבי את זה, אנחנו שנינו עם שיער קצר והשיער ארוך ושואלים אותנו מה אתה מעדיף, שיער קצר או שיער ארוך? מסתבר שיותר אנשים עם שיער קצר. משום מה. מה אתה מעדיף, GTA או Call of Duty? תקשיבו טוב חבר'ה, אני בן אדם של GTA, אני כל החיים שלי שיחקתי GTA, אתם מבינים? אני בן אדם מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? משחק כאילו? בוא נדלק חבר'ה, כפרה עליכם. טישו נהיה טואלט. אני אישית חושבת שטישו, יש לזה יותר אקוט. מגבונים. לא, טישו לאף או נהיה טואלט, אם אתה מעדיף לנגב את האף. איפה את רואה מה אתה מעדיף לנגב את האף? אולי זה מנגב מקומות אחרים? מי מנגב עם טישו? אז מה נגבת? לא, זה פה, לא ראינו אותך. הרגשתם מאוד מיני בנוער. וואו. חבר'ה, כאלה שאלות אנחנו אוהבים, כאלה שאלות, היא כל מדברת איתי על זה שהיא רוצה כוחות על. אז מה אתה מעדיף? להיות בלתי מנוצח או להיות בלתי נראה? השאלה במה בלתי מנוצח, בריבים? במקום שתחשוב על טבע, על סרטים, על בלתי מנוצח בכוחות הישועה. בריבים בלתי מנוצח. אני כבר מנוצחת בלי ריבים. כבר יש לה את הכוחות האלה, חבר'ה, היא כבר בלתי מנוצחת. אני כבר, אז אקח את הבלתי נראה, כבר יש לי את זה. יש לי רעיון קטלני. את תהיי הבלתי מנוצחת ואני הבלתי נראה. ככה, הבלתי מנוצחת, אני פרו לא ראה אותי בכלל בריבים. אני פשוט כאילו הולך ולא פנים כאילו. זה מצחיק. מה אתה אומר? כל הבנות בעצם הלכו עם רותם, זה למה להיות בלתי מנוצח שולט, כי כל הבנות בעצם רוצות לנצח בריבים. נכון. מה אתה מעדיף, להיות תמיד בבית או להיות תמיד בחוץ? חד משמעית להיות תמיד בבית. אני לא מבינה מה יש לאנשים לחפש בחוץ. לא מבינה את זה. אוקיי, מסעדות, לצאת לבאולינג, לצאת לסרט, ליהנות, לצאת לחדר כושר, לצאת עם חברים. מה יש לאנשים להיות בבית? מה יש לאנשים? אוכל, טלוויזיה, סרטים, וולד, יש הכל. אין חיים בחוץ,
מחוץ לבית. כל החיים אפשר לראות אותו, גם דרך הטלוויזיה. לא צריך, לא מאמינה בזה. אז אני לא מסכים, אני חושב שדווקא צריך להיות... אבל זה כל החיים בעצם. תמיד זה כאילו כל הזמן. כל הזמן, מה? כל החיים להיות בחוץ ברחובות? אני אהיה בחוץ, לבנה בית בחוץ. אני אהיה בפני... לא, אין לך את האופציה הזה, להיות בחוץ. אז כן, חבר'ה, אני כמובן עם האישה הולך להיות תמיד בבית. 69% איתך, רותם. וואו. שוקולד מהיר או שוקולד חלב? בוא נגיד 3, 4 ואת התשובות שלנו. 3, 4 ושוקולד לבן. אתה לא באופציות אפילו. שוקולד לבן, ברור. מה האחוזים שאת חושבת שיהיה על שוקולד לבן? אני חושבת ששוקולד לבן זה לא מוערך. רוב האנשים שאני מכירה לא אוהבים שוקולד לבן, הם רואים פשוט לזה טעם של סבון או משהו. אני חושבת שיעדיפו את השוקולד המריר, למרות ששוקולד לבן לוקח בטירוף, זה overrated, underrated. אני חושב שכיר בני אדם שאוהבים יותר שוקולד מריר משוקולד לבן. אני חושב 60% ילכו עם שוקולד לבן. אני חושבת שדווקא ההפך יאהבו יותר את המריר. מה? אנשים לא אוהבים שוקולד לבן. התרבות. גאון, אחיכם גאון, בן גאון. תקשיב, רוב האנשים שאני מכירה לא אוהבים שוקולד לבן. הגאונות רצה אחריי, אני מנסה לברוח ממנה ברור שאני גאון, אני לא יכול להכיל את כל הגאונות הזאת, היא רצה אחריי. אני לא מאמינה. אני שוקולד מריר, מה זה הדבר הזה? יש את זה בכלל. אנשים לא, זה לא מחלקים את זה בחינם מראש שזה לא מוערך. מה אתה מעדיף? יהיה לך הכל אבל לא תהיה מאושר, או לא יהיה לך כלום אבל תהיה מאושר? השאלה מה זה לא יהיה לך כלום? לא יהיה לך בית כאילו? לא יהיה לך משפחה? לא יהיה לך כלום, כלום לא יהיה לך, אבל אתה תהיה מאושר. הכי חשוב זה להיות מאושר בסופו של דבר. הכל זה סתם תפאורה מבחוץ. אני חושבת שהאדום, אני הולכת עם לא יהיה לך כלום אבל תהיה מאושר. את אומרת שלא יהיה לי שום דבר אבל העיקר שאני אהיה מאושר. בדיוק, זה הכי חשוב. וזה נראה משהו שתקין. מה אני צריכה? שיהיה לי עוד תיק יפה, עוד בית יפה? וואלה, אני איתה. 80% רותם, כל הכבוד לך, באמת 80% אנשים הלכו איתה. מלא, תראה כמה אנשים אמרו שלא, 8,000 אנשים, 80,000 אנשים. כמוני, ואני גם מעדיף שיהיה לי הכל ולא מאושר. תאמין לי שמהכסף שיהיה לי עם הכל, אני לאט לאט תהיה מאושר. את לא חושבת, אין לך כלום, את מאושרת. מה הייתה לך מאושרת שאין לך כלום? אתה מאושר, זה בדיוק כל הקטע. שאלה חשובה מאוד. אני אישית חושבת שיום שישי זה היום הכי טוב בכל השבוע, ואני גם אסביר לכם למה. יום שישי יש את המנוחה, ואז יום שבת יש עוד מנוחה. בשבת אתה כבר בלחץ מיום ראשון, ויום שישי אתה לא בלחץ, כי יש לך את יום שבת. איבדת אותנו במנוחה באמא שלי. כל החפירה שלך בסוף 38 אנשים הלכו איתה. אני לא מאמינה, אני חשבתי שכל האנשים ככה. היה שם מיוחדת. מה אתה מעדיף? לא לצאת מהבית לשבוע או לא להשתמש בטלפון? כולם אמרו לא לצאת מהבית שבוע. אני עם זה. לא לצאת מהבית שבוע. מבחינתי לצאת בבית חודש. רק תנו להיות בטלפון. אני חושב שלא לצאת מהבית שבוע כדי להיות בטלפון זה פשוט מטורף. זה מטורף. אני מבחינתי לצאת מהחדר. אני לא צריך את הטלפון, אני אצאת החוצה, אני אלך לחברים שלי. לאן תלך בלי הטלפון? לידור, צא, בוא נשחק גולות. אני חי איתה בחוץ. מי ישחק גולות, אליאור? אני אעשה כדורגל וזה, אני צריך טלפון. אני בא רוצה לדבר איתך, אני בא אליך לבית. תחשבי על זה. בואי, מי שיש בזה משהו. ברור שיש בזה משהו. תשב בטלפון שבוע שלם לצאת מהבית. מה, אתה היית מוכן בלי טלפון? אני חושב שרוב האנשים לא להשתמש בטלפון לשבוע. וואו. אתם אנשים פשוט מכורים לטלפון. זה מסתדר בעולם הזה בלי טלפון שבוע. אני יום אחד בלי טלפון, שעה בלי טלפון, אני קורסת. זה ההבדלים בעצם בין אדם שלא מכור לטלפון לבין אחד שכן מכור לטלפון. הבדל. מה אתה מעדיף? לעשות פיפי במכנסיים כל פעם שאתה ליד המין השני, או לאבד רגל, לא עליהם? אני חושבת שעדיף לעשות פיפי במכנסיים כל פעם שאתה רואה את המין השני, כי יש דבר כזה חיתולים למבוגרים. אני מאמינה בזה. לאבד רגל זה מה זה? זה איבר בגוף, מה זה? זה קצת פיפי, לא כן, בסופו של דבר אתה כל פעם ליד בת, ואתה כל פעם שאתה רואה בת, אתה פשוט עושה פיפי במכנסיים. יש אנשים שיש להם את זה. מה יש להם בדיוק? שהם עושים פיפי. כולם עושים פיפי, מה זה שעושים פיפי? אני מאמינה שאפשר לשים חיתולים, לסיים את הסיפור, לא צריך לאבד שום רגל בשביל זה. וואלה, האמת חיתולים זה פתרון טוב. בוא'נה, את חכמה, באמא שלי, מה את אומרת? האתר הזה כלום ושום דבר, תראי פתרונות אתה מביאה להם, תראי שכלום לא הולך איתה. מקצוענית. אז מה אתם מעדיפים? לחיות לנצח או לא לחיות לנצח? וואו, שאלת השאלות. זו שאלה הכי חזקה שיש בעולם. אני אישית חושבת שעדיף לא לחיות לנצח. לא צריך את החיי נצח, ומה זה תורם למישהו? ומה זה תורם שכולם בסוף מתים ואתה רק נשאר חי? מה זה עוזר? כן, תחשבי על זה גם, שאתה חי לנצח, אין לך שום כריזמה, אין לך שום מוטיבציה לעשות שום דבר. אתה יודע שיש לך את כל החיים. אתה לא עושה כלום פשוט. גם שהזמן שלי מוקצב בחיים אני לא עושה כלום. תבחר את החיי נצח. לחיות לנצח. מה? מטורף, אני בעד גאון, אני אומר לך, הגאונות רצה אחריי, באמא שלי. אני בשוק. תראי אותה רצה, תראי למה שמישהו רוצה ללכת לנצח? תראי את הגאונות, ואני רודפת אחריי כל הדרך. מה אתה מעדיף, להיות עיוור או להיות חרש? חירש. להיות חירש. למה? כי יש מכשיר שמיעה. טוב, היא בעצם, אנחנו נעצור עכשיו את המערכון, כי אני חושב שבשבילך זה לא מה אתה מעדיף, זה עזור לנו למצוא פתרונות. טוב חבר'ה, היה לנו כיף. מקווים שנהנתם. תכתבו למטה מי שכנע אתכם. אני חושבת שאני... ותעשו לייק, תעשו סאב, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. כל הדברים האלה שכל היוטיוברים עושים, כי אנחנו רוצים להמשיך לעשות מצא את הפתרונות. זהו חבר'ה, אוהבים אתכם. אוהבים. ביי. חולים עליכם, היינו שלי. חולים עליכם. תראי את הגאונות רצה אחרי.